הלו, הלו, אבא. הלו, הלו, זה אבא? הלו, הלו, זה בני הנחמד? איפה אתה, אבא? אני בעבודה. אבא בעבודה. אבא, מה תביא לי? מתנה? כן, אביא לך מתנה. אביא לך טרקטור. הנה טרקטור, תראו. נוסע. אביא לך טרקטור עם כנפיים. טרקטור עם כנפיים? אבא, מה פתאום? לאווירון. לאווירון יש כנפיים. אתם רוצים שאנחנו נשיר על האווירון? איך אנחנו שרים? פורסים ידיים לצדדים, נכון? רד אלינו אווירון, קח אותנו למרום, נתרומם הראש עצים ונהיה כציפורים. טוב בני, אביא לך אווירון. אביא לך אווירון עם משוטים. אווירון עם משוטים? אבא, מה פתאום? לסירה יש משוטים. טוב, טוב, אביא לך סירה. אביא לך סירה עם גלגלים. אבל אבא, לסירה אין גלגלים. לאוטו, הנה, לאוטו ולאוטובוס, להם יש גלגלים. נשאיר על האוטו, אתם רוצים? בואו נתפוס את ההגה ונתחיל לנסוע. האוטו שלנו גדול וירוק, האוטו שלנו נוסע רחוק, בבוקר נוסע, בערב הוא שב, מוביל ולתנובה ביצים וחלב. טוב, טוב, אביא לך אוטו. אביא לך אוטו עם כתבת בה. טו טו, טו טו. הנה רכבת בה. טוב בני, אביא לך רכבת. אביא לך רכבת עם זנב. רכבת עם זנב, אבא? מה פתאום? לכלב יש זנב, נכון? איך הכלב נובח? שהכלב נובח, הב, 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 שהכלב נובח, הב, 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 הב. טוב, טוב, אביא לך כלב. אביא לך כלב עם קרניים. כלב עם קרניים? אבא, מה פתאום? לטייש יש קרניים. נשאיר על הטייש? בוא, ידיים על הברכיים, זוכרים? יש לנו טייש, לטייש זקן ולא 4 רגליים, וגם זנב קטן, במקל, בסרגל, מה שבא ליד. במקל, בסרגל, מה שבא ליד. במקל, בסרגל, מה שבא ליד. טוב, טוב, אביא לך טייש. אביא לך טייש עם משקפיים. אבל אבא, מה פתאום? לטייש אין משקפיים. לאיש, תראו, לאיש יש משקפיים. טוב, טוב, אביא לך איש. אביא לך את אבא. אבא חזר מעבודה.
אתם רוצים שנשיר קצת על אמא ואבא? אמא באה, גיל גלגול שמחה רבה, 1 ו2 על הידיים, הופלה עפתי לשמיים. אותו דבר אפשר עם אבא. אבא בא, גיל גלגול שמחה רבה, 1 ו2 על הידיים, הופלה עפתי לשמיים.